לפני כמה ימים שאלה אותי, האם זה באמת חשוב שאנחנו נעצים את עצמנו? האם זה באמת חשוב לפרגן לעצמנו? ואם כן, למה? התשובה היא כזאת, כי אם אני לא אעשה את זה לעצמי, אז מי בעצם יעשה את זה עבורי? אחרים? השכנים שלי? הם עסוקים עם עצמם, למה שיעשו את זה? מה שקורה שהרבה פעמים אנחנו שוכחים לעשות את זה לעצמנו בזמן חי, בשידור חי. אנחנו שוכחים הרבה פעמים להזכיר לעצמנו במה אנחנו טובים. ואני בטוח שיש לנו הרבה דברים. מה ההצעה שלי? ההצעה שלי היא כזאת. ממש עכשיו, איך שאנחנו מסיימים את הוידאו, את הצפייה, תעצרו לרגע, קחו נייר, ותרשמו 20 דברים, לא 1, לא 5, 20. 20 דברים שהם אפילו רק קצת, ממש רק קצת, אתם יכולים להעריך אותם, שאתם יכולים לפרגן לעצמכם או להיות מרוצים שזה אכן קרה. תחשבו לרגע, כמה חסר לנו פה בתחת התמודע, כמה חסר לנו הדבר הזה שנקרא הכרת תודה לעצמי, ליקום, למזל, למי שמתחבר לזה. תחשבו לרגע כמה עוצמה, כמה הרגשה טובה אנחנו נוכל להרגיש כשאנחנו נראה את הדברים שעשינו. למה אני צריך לחכות שמישהו אחר יבוא ויגיד לי, וואו, רפי, כל הכבוד? הרי אם אני לא אעשה זאת, אז מי יעשה את זה עבורי? אנשים עסוקים עם עצמם. יש המון אנשים שהם אנשים נחמדים, הם אנשים טובים. הבעיה היא שהם כל כך עסוקים עם החיים שלהם, הם כל כך עסוקים בדברים שקורה להם בחיים, שהם פשוט שוכחים לפרגן לנו בתור חברים. וזה לא שהם לא רוצים, יש כאלה שעושים את זה. אבל בואו נחשוב לרגע, למה לנו אסור לעשות את זה למען עצמנו? לדעתי אנחנו מחויבים לעשות את הדברים האלה, ואני אגיד גם כן למה. כי יש לנו כל כך הרבה דברים שאנחנו הרבה פעמים שוכחים להתייחס אליהם. יש לנו כל כך הרבה דברים יפים, כמו הטבע שאנחנו רואים פה. זה להיות נוכח בתוך הטבע. תראו איזה טבע יפה, מקסים. הרבה פעמים אנחנו שוכחים איפה אנחנו חיים. הרבה פעמים יש כל כך הרבה דברים יפים, וכל מה שאנחנו רוצים זה בעצם לשבת ולהזכיר לעצמנו שבכל זאת יש לנו כל כך הרבה דברים נעימים שעשינו אותם, שחווינו אותם. אז פה לסיום, כל מה שאני מבקש, תרשמו לעצמכם את הדברים שאתם יכולים להיות מרוצים מהם. תרשמו לעצמכם 20 דברים. לא עכשיו, עד יותר מאוחר, אבל תעשו את זה. אתם גלו איך זה משפיע על התת מודע, איך זה עובד, כמה זה עובד, בצורה עצומה. אז זהו זה לבינתיים, ויש לנו רק יום טוב, והרגשה נפלאה, והמון אהבה גם לעצמכם, אז רק ברכות.